היי חברים, פה סרטון של רון, תואם את המיניון הזה. טוב, אז דבר ראשון, תראו איזה נעים הוא, תתחיל מלטום לו את העיניים, תוציא אותם ותאכל. תוציא, ותן ביס. טעים? אבל סבבה. יפה, עכשיו היית שנייה, אני יכולה אותה? לא. לא רון. ועכשיו, תן ביס. זה קצת קשה כמו גומי, אבל תמשוך את זה. נכון? נתפוס את זה. איך זה? אהבת? כמה מדרג? באמת? תגיד ביי לבלוג. ואם אתם לא עוקבים, וואו, הולך להיות תגרה מטורפת. בסטי לברנות על הג'ינג'ר הזה, סוק לס, תעקבו. שדונים, תראו דבר התמים הזה והחמוד. אז ניפגש.